האחרונה מדברת על 3,800 דונם, באותו גודל של גבעתיים. חברים, זה לא מאחז עם שתי כלבים בקרוון. זאת עיר חדשה בשטחים שתמנע כל הסדר לפתרון עתידי. הממשלה מחליטה או יש לה תוכניות להקים התנחלויות באזור ולעשות איזו שרשרת של התנחלויות באזורים האלה? ההפקעה הזאת היא לא דמוקרטית. ההפקעה הזאת היא לא מוסרית, ההפגעה הזאת פוגמת באפשרות לשכנות טובה ולדו קיום באזור מאוד רגיש. אנחנו קוראים מכאן לממשלה לחזור בה מההחלטה האומללה הזאת ולהשיב את האדמות לכפרים מהם היא גזלה אותם. אדמה פרטית לאנשים שנמצאים שם, שכבר המון שנים הם עושים את הדבר הזה, הם מטפלים באדמה הזאת, וגם אנשים שקנו את זה בתקופה האחרונה מבעלי האדמות האלה, והנה כבר הם כבר הפסידו את האדמות, הפסידו את הכסף שלהם גם. די, די, הכיבוש! די, די, הכיבוש! כן, כן, לדו-קיום! כן, כן! הם נותנים למתנחלים שיבנו לידי, ביני לבין המתנחלים אולי איזה 100 מטר, הם נותנים להם לבנות איזה וילות שם, ואני, אסור לי לבנות איזה אולי חדר חקלאי, אסור לי לבנות את זה. כל פעם שולחים לאדמה הזאת ומנסים לשתול איזה עצים, איזה עץ זית או עץ אחר, הם באים בטרקטורים, באים, עוצרים אותם ומחרימים את הטרקטורים, מחרימים את האנשים שנמצאים שם, בגלל שהם הכריזו על השטחים האלה שטח של המדינה. ולמרות שהם אומרים שתגישו רישיונות ודברים כאלה, אבל הגשנו וזה סתם כאילו סיבוב. איפה הלכתי לה? די הכיבוש! די הכיבוש! הסכסוך שאנחנו נמצאים בו זה לא דרך גורל. זה לא בחירה שאנחנו בוחרים כל יום מחדש להמשיך ולתחזק את הסכסוך הזה.